פעם ראשונה שלי בגלגל הזהב. המטרה שלי היא לצאת וליהנות, מן הסתם לנצח, כי אנשים תחרותיים תמיד עושים דברים בשביל לנצח. אבל בעיקר ליהנות מהחוויה, גם לראות סיבות אחרים, גם ליהנות מהריצוד עצמו, מהפרטנר, מהחוויה, מהאירוע. וזה. ויטל, איך הרגשת? מה שלומך? שלומי מעולה. היה כיף, היה תענוג, וכמו כל הערב עד עכשיו. היה באמת נפלא על פה. זהו, אבי סוכר, תראו בנו סוכר. אבי, מה שלומך? איך הרגשת? מעולה, מאוד מרגש. פעם ראשונה שאני מכיר מישהו כיסא גלגלים, וגם פעם לעבוד על זה יומיים, של ככה. יומיים כנראה יום בכלל. יומיים עשו ריקוד. אנחנו לא מתנצלים הערב, אנחנו באנו לעשות כיף חיים. כן, כן, כן. שעבדנו על זה יומיים, היה מעולה. התוצאה שהייתה אדירה, עברנו מדהים. פה הגעת שכיף לפקוד אותה. בואו נתקדם קצת ונראה את השופטים ונשמע את דעתם. בואו, לא להתבייש. הוברוק! מה העניינים? מה את חשבת על הסלסה? פה, היי. תקשיבי, את בוקרת ממקום כל כך נכון, כל כך עמוק. את קורנת על הבמה, את כובשת את הבמה, יש לך חוש קצב מדהים, את יושבת בול. זה בדיוק מה שאת עושה בסגנון הזה. לא יכול לשאול את העיניים ממך, זה מה שאני קוראת. היית גם מדהים, אבל פשוט תופעת את המטף שלי. מזרחי, מה אתה אומר על הקשר בין השניים? על היומיים חזרות והתוצאה הנהדרת? איך? מה אמרת? זה לא אסון גדול אם לא שומעים אותי.
זה תלוי, כן, לא חשוב, תלוי באיזה יום אתה. אמרה מישהי מכהנות הריקוד שרקדן נמדד קודם כל בתשוקה שלו. אחר כך באים כל הדברים, הטכניקה, הסטייל, כל הדברים, אבל קודם כל בתשוקה אני הרגשתי, הקטע נכנס לך לתוך הגוף, את הוצאת אותו עם הכתפיים, ועם תווי פנים, ועם הבאות. התיאום ביניכם היה מצוין, אני חושב שעשית פנטסטי. אני להגיד תודה לרצי לרמת שמח, הערב ונחייה, כל הריקוד, כל הכבוד. ענת מילה, בואו נמתח לנו של השתיים? אין, זה היה שמש שזורחת על הבמה. שמש שזורחת, אלוהים נמצא איתנו, אין מה לומר, בואו תנו לנו את המספרים. 9, אנה, 9, 9 ו9! 36 נקודות, זה היה ניתן לחשב, חברים. אתם במקום השני, יחד עם אדם וגל. אז חברים, קהל יקר, אם אתם רוצים להשפיע, עוד מעט יהיה תורכם, אז תזכרו, הספרה של ויטל ואבי היא 5. חמסה, שום בצל, צאו החוצה, פנו את